הגיל הוא הסיכון העיקרי. ראו את את האחוזים מן האוכלוסייה הכללית. כן? ככל שהגיל עולה, אנחנו מגיעים מעל 85 לכמעט 50%, בדיוק מה שאמרתי לך. ישנם גורמי סיכון ידועים, ויש גורמי סיכון שעדיין לא ידועים ומתגלים. יש גורמי סיכון שאפשר להשפיע עליהם, והם ניתנים לשינוי, כמו רמות קולסטרול וחומצה אחת בדם שקוראים לה הומוציסטאין, שהיא לא טובה שהיא תהיה הרבה, לכל מיני סיבות. סוכרת. איש או אדם שנחבל חבלות חוזרות בראש. מישהו שהיה לו הרבה מאוד חבלות בראש. מתח נפשי מתמשך לזמן ארוך, יתר לחץ דם, עישון. יש קשר בין השכלה ירודה, פחות השכלה, ובין שכיחות של אלצהיימר. איך זה מוסבר? זה מוסבר על ידי זה שאנשים שיש להם ידע יותר גדול והשכלה יותר גדולה, כאשר הם מתחילים לאבד, הם מתחילים מרמה יותר גבוהה והם עדיין בסדר. אבל אנשים שיש להם רק קצת מים, הם ישתו כוס מים אחת ויהיו צמאים לכל החיים. ומצב סוציו-אקונומי, הכנסה ירודה, משפחות מדי גדולות, בתים קטנים, זה מה שנקרא מצב סוציו-אקונומי ירוד. מה לא ניתן לשינוי? גיל כמובן. אפשר רק לשנות את זה בתעודת זהות, אבל זה לא משתנה. יש סיכון יותר לנשים, גם את זה אי אפשר לשנות. ויש גן מסוים שקוראים לו APOE4, שאותם האנשים שנושאים את הגן הזה נמצאים בסיכון מוגבר.